Oh, hola, Fer. זרקתי קליפות של ממון צ'ינו לגורובו כדי שיוכל. והוא אכל, בוא נראה אם הוא ירצה לאכול מהיד שלי. בוא. הופה, ראית שם גורובו עם קטנים? ראית? בוא תסתכל, תסתכל, תסתכל! לא, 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 אני על זום, אל תתקרב יותר מדי. אז זרקתי לגורובו ממון, והוא אכל את הקליפה, ועכשיו הוא ילך לפרי. וואו. תגוסטה. איזה גורובו. סי. Es como iguanas de tierra, no como la verde iguana. ¿Esta es iguana de tierra? Sí. ¡Qué lindo! Este es un hombre, muchacho. Este la azul en la cabeza es para hacer como este mi territorio. No. No quiero los otros hombres aquí. Oh. Solo chicas. Ay, no, igual que yo. ¿Qué?